בעל עסק, מנהל, האם כל המידע הנחוץ לך תמיד זמין ונגיש לך בקלות? האם שקלת לרכוש מערכת BI והיא נראתה לך מסורבלת או יקרה מדי? BI to go הינה מערכת חדשנית לארגון וניתוח נתונים המאפשרת לכל מנהל להבין ולחקור את כל מה שנחוץ לו בקלות, ללא השקעה הכרוכה ברכישת מערכת BI אחרת, היקרה ומסורבלת בהרבה. BI to go נגישה מכל מחשב או סמארטפון, מתעדכנת בזמן אמת מהמערכות שלכם ומאפשרת לכם להתמקד בניהול העסק. עם BI to go תהנו מפיצ'רים חכמים כגון קבלת דוחות בוואטסאפ, קבלת SMS התראה באירוע חריג, מודול תחקור ייחודי ועוד. הצטרפו ללמעלה מ-1,000 מנהלים ובעלי עסקים שכבר נהנים מהמערכת המתקדמת שלנו ומקבלים החלטות המבוססות על מידע מהימן ולא על הערכות. צרו איתנו קשר עוד היום.